קהל נכבד, ידידים יקרים, יישר כוח ליוזמי הכנס ותודה על הזכות להשתתף. לא שומעים. קהל נכבד, ידידים יקרים, יישר כוח ליוזמי הכנס ותודה על הזכות להשתתף באירוע חשוב זה. כמה הערות מקדימות. ההרצאה מבוססת על מחקר רב שנים ביוזמת יד ושם. המחקר מבוסס על ארכיוני בולגריה, ישראל וארצות נוספות ומעודכן ביחס למחקרים ופרסומים עד ימים אלה. לעלייה ולהעפלה מבולגריה מקום מרכזי להבנת האירועים והתהליכים שהתרחשו, אך לא אגע בהם בגלל הזמן הקצר העומד לרשותי, ואני ממליץ עם כל הצניעות, יש ספר מארץ הולדת למולדת, ספר שלי, אפשר לעיין שם. שום גורם ציבורי, לא שומעים. הערה אחרונה, יותר טוב? הערה אחרונה, שום גורם ציבורי או פוליטי בעל דעה או אינטרסים לא יתערב או מימן את המחקר ואת הספר. היוזם יד ושם. העבודה שלי, האחריות כולה עליי. יהודי בולגריה שייכים מבחינה היסטורית ברובם הגדול לאותה יהדות ספרדית שהתרכזה לאחר גירוש ספרד בקיסרות העות'מאנית. אולם, עם שחרור בולגריה מהשלטון הטורקים בשנת 1878, נפרדה התפתחותה של יהדות בולגריה מזו של שאר המרכזים הספרדיים היהודיים באימפריה העות'מאנית לשעבר, והצטרפה למעגל האירופי של השפעות תרבותיות, פוליטיות וחברתיות. יהודי בולגריה שזכו לשוויון זכויות מלא, חשו עצמם חלק בלתי נפרד מאוכלוסיית בולגריה והשתתפו בחיי המדינה מתוך הזדהות כנה. בניגוד לארצות אחרות בהן גרם שוויון הזכויות שהוענק ליהודים לתהליכי התבוללות, היהודים בבולגריה חיזקו את תודעתם הלאומית, הגבירו את הלכידות הקהילתית ובמקביל למוערבותם בחיי המדינה, טיפחו חינוך יהודי ותנועה ציונית שהעניקה משמעות לאומית מודרנית להשתייכות לעם היהודי, לקשר הרגשי לארץ ישראל, ליצירה היהודית התרבותית ולשאיפת ההשכלה והקדמה. על סף מלחמת העולם השנייה, מנתה יהדות בולגריה כ-50,000 נפש ומחציתם התגוררו בסופיה. יחס השלטונות כלפי היהודים היה בדרך כלל הוגן ובלתי מפלה לרעה, גילויי האנטישמיות היו מזעריים, לויאליות היהודים כלפי המדינה בימי שלום ובימי מלחמה זכתה להערכה רבה מצד הבולגרים. הגברים שירתו בצבא כחיילים וכקצינים וכמה מאות מבניה של יהדות בולגריה נפלו במלחמות הבלקן ובמלחמת העולם הראשונה. למשבר הכלכלי של שנת 29 נוספה גם העלייה בפעילות האנטישמית של ארגונים שונים שקמו בשנות ה-30 בתמיכת גרמניה הנאצית ובעידוד חלק מראשי השלטון והעיתונות. הציבור היהודי חש בשינויים המתרחשים והקונסיסטוריה המרכזית שהנהיגה את הקהילה ניהלה מסע נרחב שנועד להתריע בפני ראשי המדינה על אובדן ביטחונם של האזרחים היהודים. הממשלה שקמה משריה משנת 1940 ואילך נמנו עם מנהיגיהם של ארגונים אנטישמיים פרו-פשיסטים לא פעלה כנגד ארגונים אלה שהחלו לפגוע ביהודים וברכושם. הפן המרגיע שנותר היו יחסי האנוש והשכנות הטובה בין בולגרים רבים ויהודים במקומות העבודה, במגורים הסמוכים, בחוגים חברתיים ומקצועיים, בבתי הספר וברחוב. החל משלהי 1940 חלה החמרה נוספת במצב כאשר הממשלה באישור המלך בוריס השלישי יזמה דחיקה נגד היהודים בדומה לחוקי נירנברג בגרמניה. תהליך אישורו של החוק להגנת האומה על ידי הממשלה, הפרלמנט והמלך הסתיים עוד בטרם חתמה בולגריה על הצטרפותה למדינות הציר ב-1 במרץ 1941. החוק להגנת האומה שאושר בפרלמנט ב-24 בדצמבר 1940 ונחתם על ידי המלך בוריס השלישי שינה את מצבם ומעמדם של היהודים באופן חד, מיידי וטוטלי.
באותו חודש, ב-12 בו, טבעה בים השיש ספינת המעפילים סלוודור, שרוב הנוסעים בה היו נמלטים מבולגריה. החוק ביטל את זכויות היסוד של הפרט ושל הקהילה. היהודים בתיהם ועסקיהם סומנו באות מגן דוד. ליהודים הונפקו תעודות זהות מיוחדות, והם נדרשו להחליף את שמותיהם אם היה בהם צליל לא יהודי. נטלה מן היהודים הזכות להשתייך לאגודות מכל סוג. נקסמה הדרך אל ההשכלה הגבוהה. הוחרמו טלפונים, מכשירי רדיו. על היהודים נאסר לעבוד במנהל הציבורי, מוניציפלי והממשלתי. הם נתבעו לפרק את כל ארגוניהם ולחסל מוסדות תרבות ועסקים פרטיים וקהילתיים. הוכרז על עוצר ליהודים מן החשיכה עד עוד הבוקר, אור הבוקר. נטלה מן היהודים הזכות לבחור ולהיבחר. נקבעו עבורם חנויות מיוחדות בהן הורשו לקנות את מצרכיהם במשך שעתיים ביום. היהודים רותקו למקומות מגוריהם ונאסר עליהם להחליף דירה בלא אישור המשטרה. נאסרה כניסת יהודים לרחובות, כיכרות ורובעי עיר מרכזיים. היהודים חויבו להצהיר על רכושם, על תכולת ביתם ועל חפציהם האישיים ולשלם מס על כל פריטי רכושם. כספם של היהודים שהופקד בבנקים הוחרם. בוטלה חובת גיוס הצעירים היהודים לצבא. במקום זאת, מדי שנה, גויסו הגברים היהודים לעבודות כפייה במחנות, בהם הונהג משטר חמור, הופעלו שיטות ענישה ברוטליות ונשללו זכויות אלמנטריות. הגברים עבדו בכפייה בהרים, ביערות ובשטחי ביצות מוכי קדחת, בכל שעות האור תחת שמירה במשך רוב חודשי השנה ושוחררו רק בחורף. הם ביצעו עבודות מפרכות שפגעו בבריאותם, כמו פריצת דרכים והרים, תחזוקת פסי רכבת, חפירת תעלות, פינוי סלעים ועוד. העבודה בכפייה עמדה בניגוד מוחלט למצב ששרר בתחום השירות הצבאי של היהודים, עד לשנת 41. עד אז היהודים מילאו את חובתם ושירתו בצבא כנדרש. במלחמותיה של בולגריה, החל מ-1885 עד סוף מלחמת העולם הראשונה, נפלו בשורות הצבא הבולגרי 867 יהודים, בתוכם 33 קצינים ו-51 סמלים. על כל אלה נוספה מכה חדשה, כאשר ב-22 ביולי שנת 41 נצטוו כל היהודים לפרוש מעיסוק בשורה ארוכה של מקצועות, ומספר היהודים בכל מגזרי הכלכלה צומצם לפי אחוז היהודים בקרב האוכלוסייה הכללית בכל יישוב. כל השאר נותרו ללא פרנסה. לדוגמה, הורשו לעבוד רק 21 רופאים מתוך 160, 6 מהנדסים מתוך 28, 7 רופאי שיניים מתוך 32, 20 עורכי דין מתוך 61, 2 אדריכלים מתוך 12. כך בכל התחומים, סוחרים, פחחים, נגרים, ספרים וכו'. אך הפגיעה החמורה מכל הייתה הפגיעה בכבודם ובתדמיתם בעיני האוכלוסייה הבולגרית. היהודים הוצגו כאויבי המדינה, כמסכנים את ערכיה הלאומיים וכנצלנים ההורסים את כלכלתה וגוזלים את מטה לחמם של ההמונים. החוק הלם את מטרותיהם הפוליטיות של מנהיגי בולגריה. הוא נבע מהשקפת עולמם האנטישמית ומן השאיפה לזכות ברווחים כלכליים מיידיים על ידי גזל רכושם ופרנסתם של היהודים. חוגים שונים ומגוונים בקרב הציבור הבולגרי ביטאו בפומביות התנגדות רצינית לדחיקה האנטי-יהודית. ראויים להערכה מיוחדת כמה מחברי הפרלמנט שנאמו נגדו, שרים לשעבר, ארגון עורכי הדין, בכירי הסופרים, אגודת הרופאים, המפלגה הקומוניסטית שבמחתרת, אזרחים ששלחו מברקי מחאה ואחרונים חשובים, כל ראשי הכנסייה הפרבוסלבית. ביטויי ההתנגדות לא הועילו, והחוק להגנת האומה נחתם על ידי המלך והיה לעובדה. להשגת שליטה מוחלטת על גורל היהודים וכדי לסלקה מן המדינה, נזקקו הממשלה והמלך לחוק שיבטל את השפעת הפרלמנט על תוכניותיהם. ביוני 42 הגישה הממשלה הצעת חוק לפיה. הפרלמנט, אני מצטט, מסמיך את הממשלה לנקוט בכל האמצעים הדרושים לשם הסדרת השאלה היהודית והבעיות הכרוכות בכך. סוף ציטוט. למרות התנגדותם של כמה מחברי הפרלמנט, החוק אושר ונחתם על ידי המלך, ובכך הממשלה קיבלה סמכות בלתי מוגבלת לפעול בכל עת ובסודיות
כדי לבצע את המדיניות כלפי היהודים. הממשלה הקימה קומיסריון לענייני היהודים לביצוע החוק ולתכנונו של פתרון סופי של השאלה היהודית. מנהלו אלכסנדר בלף עמד בקשר ישיר עם שגרירות גרמניה בבולגריה ועם מחלקתו של אדולף אייכמן. בתזכיר שכונן את הקומיסריון רשומה המטרה הסופית של מדיניות הממשלה, אני מצטט: הממשלה התחייבה להסדיר את העניין היהודי אצלנו. הפתרון המוחלט של העניין היהודי אצלנו הוא גירוש היהודים ובמקביל החרמת רכושם. סוף ציטוט. כל תקציבו של הקומיסריון התבסס על מקורות כספיים שהופקעו מחשבונותיהם של היהודים בבנקים. שר הפנים של בולגריה שלח לברלין בעת שהתקיימה ועידת ואנזה את נציגו בלף, לימים הקומיסר לענייני היהודים, כדי ללמוד את שיטות הפעולה של גרמניה לפתרונה של השאלה היהודית. ראש הקומיסריון השלים בסודיות את המסע ומתן עם נציג מחלקתו של אייכמן, דנקר, שהוזמן במיוחד על ידי ראש הממשלה פרופסור בוגדן פילוף כדי לסייע בתכנון מבצע הגירוש. ב-22 בפברואר 1943 נחתם ההסכם יחיד במינו בכל אירופה בין בולגריה וגרמניה על מסירתם לגרמניה תחילה, כך כתוב, של 20,000 יהודים משטחי מקדוניה, טראקיה ובולגריה. ביחס לטראקיה ומקדוניה, שטחים שצורפו לבולגריה באפריל 41, הוחלט לסלק מהם את כל היהודים. אשר ל-8,500 היהודים מבולגריה עצמה שנכללו במכסת הגירוש של ה-20,000, הוחלט לגרש תחילה אנשים הידועים כמנהיגים וקהילותיהם. מן ה-4 במרץ 1943, בחסות החשיכה ותחת עוצר כללי, החל ביצוע ההסכם בין בולגריה לגרמניה. בכל עיר הורכבו חוליות, ובהן שוטרים, חיילים ואיש האדמיניסטרציה הבולגרית במקום, ואלה הוציאו את המשפחות והובילו אותן אל תחנות איסוף. הכל מתועד. המבצע תוכנן לפי הסדר הבא: תחילה מעצרם של היהודים מטראקיה ב-4 במרץ, לאחר מכן מבולגריה הישנה ב-9 במרץ, ולבסוף מעצר יהודי מקדוניה והעיר פירוט ב-11 במרץ. עד סוף חודש מרץ 1943 הוסעו בקרונות מסע חתומים 11,363 יהודי טראקיה, מקדוניה והעיר פירוט. יהודי טראקיה הועלו על ספינות נהר בעיר הבולגרית לום, דווקא ביום חג ההצלה פורים, ומשם עשו את דרכם בדנובה לעבר וינה, שם נמסרו לגרמנים שהובילו אותם למחנה ההשמדה טרבלינק. יהודי מקדוניה נמסרו לגרמנים בקרונות חתומים בשלוש רכבות שיצאו מתחנת הרכבת בסקופיה. כל הוצאות מבצע הגירוש והסעת היהודים ברכבות ובספינות שולמו על ידי הקומיסריון מכספי היהודים שהופקעו לפני כן. הכל רשום ומתועד עד הלב האחרונה. עבור השוטרים והרופאים הבולגרים שליוו את הטרנספורט עד וינה בדנובה נקנו כרטיסים הלוך ושוב, עבור היהודים לא. מתכנני גירוש היהודים ייחסו חשיבות מן המעלה הראשונה לשמירה על סודיות מוחלטת ביחס לגירוש ומועד ביצועו. למרות מעטי הסודיות, הידיעות על גירוש צפוי וזלגו והגיעו אל כמה יהודים בסופיה ובעיירה קיוסטנדיל בשבוע שלפני ה-9 במרץ 43, יום שנקבע למעצר היהודים מתחומי בולגריה עצמה. המעצרים של 8,500 היהודים מבולגריה בוצעו בלילה תוך הפעלת כוח רב, אך בשעות הבוקר המוקדמות של ה-10 במרץ נתבשרו לפתע היהודים שהגירוש, אני מצטט את המברקים במורס, נדחה עד להוראה חדשה והורשו לחזור לבתיהם. מה הערה וכיצד השתפשה תוכנית הגירוש של המשלוח הראשון מבולגריה עצמה? ביומיים שקדמו ליום הגירוש נעשו ניסיונות בסופיה לבטל את רוע הגזרה, אך עיקר הלחץ על מקבלי ההחלטות, הלחץ האפקטיבי, הופעל על ידי משלחת של נכבדים בולגרים תושבי קיוסטנדיל שגייסו את תמיכתם של בני רם, סגן יושב ראש הפרלמנט דימיטר פשב. חברי המשלחת היו, חשוב להזכיר את שמותיהם, איוון מומצ'ילוב, עורך דין,
אסנסו יצ'מזוב, סוחר, ולדימיר קורטב, מורה, ופטר מיכלף, חבר פרלמנט מקוסטנדין. פשב וחברי המשלחת, כולם חסידי אומות עולם, שהסתייעו בחברי פרלמנט נוספים, חשפו את תוכנית הגירוש של היהודים מבולגריה, ודרשו בתוקף את ביטולה. במקביל לכך, הפעילה את השפעתה הרבה, הנהגת הכנסייה הפרבוסלבית, וכן אישי ציבור שהתנגדו לגירוש, ובסופיה גם הופצו כרוזים מטעם המחתרת הקומוניסטית שגינו ואיימו על הממשלה. התסיסה בפרלמנט בקרב חלק מן הרוב הממשלתי דמתה למעין מרד בפרלמנט. לנוכח הלחץ שהופעל אל אדם, נכנעו שר הפנים גברובסקי וראש הממשלה פילוף וישעו את הגירוש. מזכיר משרד הפנים שלח מברקים ובהם נרשם, נא להפסיק את איסוף היהודים עד להוראה חדשה. כלומר, הגירוש לא בוטל, אלא רק נדחה עד להוראה חדשה. אין מידע עד היום מוסמך שהתייעצו גם עם המלך. דימיטר פשב חשש שיוזמת הגירוש עלולה להתחדש, ובינתיים נמשך הגירוש של יהודי מקדוניה וטרקיה. ולכן, יזם חתימה של חברי פרלמנט על תזכיר מיוחד וארוך וגדול נגד המדיניות האנטי-יהודית. 34 חברי פרלמנט חתמו, והדבר הדאיג ביותר את הממשלה ואת המלך. לפי רשום ביומנו של ראש הממשלה, המלך גזר שיש להשתיק את פשב, אני מצטט מתוך היומן, אחת ולתמיד, וראש הממשלה דאג להדיח את דימיטר פשב מתפקידו בפרלמנט. מה הייתה עמדתו של המלך בשאלת גורלם של יהודי בולגריה לאחר אותו כישלון במרץ 43? הביטוי הרשמי והמוסמך והרשום למניעי השלטון לנקוט בצעד כה קיצוני ביחס לאוכלוסייה היהודית כמו גירוש למחנות ניתן על ידי בוריס השלישי עצמו בפורום סגור בעת פגישתו עם משלחת הסינוד הקדוש ב-15 באפריל 43, כלומר כמה שבועות לאחר השהיית ביצוע הגירוש ב-9 במרץ. במטרה להסביר את מדיניותו ולשכנע את הנהגת הכנסייה לחדול מהתנגדותה הנמרצת והעקבית למדיניות זו, טען בוריס שמדיניותו כלפי היהודים מבוססת על האינטרסים של המדינה ועל שאיפתו לנהוג בעניין זה כשאר ארצות אירופה שהנהיגו דחיקה אנטי-יהודית וסילקו את היהודים. המלך תקף את היהודים על האופי הספקולטיבי והנצלני שלהם ועל כך שהם מעוררים ריב בין העמים, שנאה בין הבריות, פגיעה באמונה הנוצרית, ריקבון וניוון מוסרי, אנטי-לאומיות, ויכוחים וקונפליקטים, מלחמות ואסונות. אני מצטט מתוך הסטנוגרמה של הסינוד הקדוש, יהודי בולגריה אינם שונים משאר היהודים בעולם שהתנהגותה, כשריהם הכלכליים ופעילותם הפוליטית הבינלאומית גרמו גם לפרוץ מלחמת עולם השנייה, סוף ציטוט. דבריו של המלך, המתועדים בארכיון הסינוד הקדוש, מבטאים את השקפתו ותוכניותיו לעתיד. הם נאמרו 5 שבועות לאחר 9 במרץ, היום שבו ניצלו היהודים, הצלה שחוגים מסוימים עדיין ממשיכים לייחס למלך. אילו היה בוריס השלישי מעורב באותה הצלה במרץ, היה ודאי מתפאר בפני ראשי הסינוד שדרשו את הפגישה ונאבקו למען היהודים, ומבליט את העובדה שהוא האיש שנתן את ההוראה להשהות את ביצוע הגירוש מבולגריה. במקום זאת תקף את היהודים בנימוקים הלקוחים מנאומיו של שר התעמולה הנאצי גבלס, והודיע שגם בולגריה תשתלב בסדר החדש באירופה ובפתרון הסופי של השאלה היהודית. לאחר השהיית הגירוש במרץ 43 התפטר כמחאה הקומיסר בלף, אך חזר בו מיד לאחר שהובטח לו שהמדיניות תימשך, ולכן הכין תוכניות חדשות לגירושם של כל יהודי בולגריה במחצית שנת 43. דבקותה של ממשלת בולגריה בפתרון הסופי גם ביחס ליהודי בולגריה באה לידי ביטוי מעשי זמן רב לפני שנת 43 בהפקרת חייהם של כמה מאות יהודים מבולגריה שנמצאו בארצות תחת שלטון גרמני כסטודנטים, סוחרים, מורים, אומנים, נופשים או נשואים לנשים מקומיות. בשנים 41-42 נדחו בקשותיהם של מאות יהודים בעלי אזרחות בולגרית תקפה שנמצאו בצרפת, בבוהמיה ובגרמניה לחזור לארצם.
פניותיהן של שגרירויות בולגריה בברלין ובפריס אל משרד החוץ הבולגרי לקבל אישורי כניסה לבולגריה עבור אזרחים אלה ששירתו, יש להם מדליות מהמלחמות וכולי, כל אלה הושבו ריקם. תשובת מנכ״ל משרד החוץ דימיטר שישמנוף הייתה, אני מצטט אותו, תנהג גרמניה ביהודים אלה כמו בכל שאר היהודים. סוף ציטוט. התוצאה הייתה שמאות יהודים ששהו בגרמניה נשלחו למחנות ריכוז, וכך גם 194 יהודים אזרחי בולגריה ששהו בצרפת נכלאו במחנה דרנסי ליד פריס ונשלחו לאושוויץ בארבעה טרנספורטים. הכל מתועד, הכל רשום, כולל שמותיהם ומקומות מגוריהם מבולגריה, מי שירצה יוכל לקבל אותם. אם נוסיף לבגידתה של ממשלת בולגריה באזרחי היהודים שלא נמצאו על אדמת בולגריה, גם את אשמתה המוכחת של הנהגת בולגריה במתן סיוע פעיל לגרמניה הנאצית להשמדתם של יהודי טראקיה, מקדוניה והעיר פירוט, נוכל לקבוע שמלך בולגריה והממשלות אותן מינה וגיבה שיתפו פעולה עם גרמניה הנאצית בכל הנוגע לפתרון הסופי של השאלה היהודית. המסקנה, העובדות מצביעות על כך שבניגוד לאמירה השגורה בפינו, כל יהודי בולגריה ניצלו, מסתבר שמאות יהודים בעלי אזרחות בולגרית שנמצאו לאסונם בארצות אחרות תחת שליטה גרמנית לא ניצלו מגורל היהודים בשואה, כי משרד החוץ הבולגרי מנע את שובם לבולגריה ואת הצלתם. לכן, לפי העובדות, ורק העובדות קובעות, לפי העובדות, הניסוח מהיום והלאה לדעתי צריך להיות, בתקופת מלחמת העולם השנייה ניצלו כל יהודי בולגריה שהיו על אדמת בולגריה. חייהם של יהודי בולגריה בשנות המלחמה רוויים רשע והומניזם, כשהם נאבקים זה וזה. הרדיפות לא היו גזרה משמיים, וההצלה לא הייתה מעשה ניסים. את רדיפת היהודים בשנת 39, בשנים 39-44 יזמה הנהגת בולגריה. להנהגה הזאת אין חלק בהצלת היהודים. זכות ההצלה של יהודי בולגריה הייתה פרי התערבותם האמיצה של כמה גורמים שפעלו נגד תוכניותיה של אותה הנהגה, והם לא לפי סדר חשיבותם. א', האליטה האינטלקטואלית ברובה המשפיע לא שתקה, לא הסתגרה בחוסר אחריות, והייתה מוכנה להסתכן ולשאת מחיר. די אם נזכיר את מכתבם הפומבי המרשים של 21 מבכירי הסופרים שהרימו כל מחאה נגד הממשלה, יצירותיהם הפסיקו להתפרסם עד סוף המלחמה. ב', הנהגת הכנסייה הפרבוסלבית, כל 11 חברי הסינוד הקדוש ובראשם המטרופולית סטפן מסופיה, קיריל מפלובדיב, נאופית מווידין, כולם בעלי השכלה תיאולוגית ומשפטית שהתמידו בהתנגדותם הנמרצת למדיניות האנטי-יהודית. את גלגל... גורם שלישי, כמה מן המנהיגים הפוליטיים שלא היו בשלטון, כמו קריסטו פונף, דימו קזסוב ואחרים, אך פעלו מאחורי הקלעים וגם הסתכנו כשהזהירו בפומביות מפני הנזק שנגרם לבולגריה. גורם רביעי, המחתרת האנטי-פשיסטית בהנהגת המפלגה הקומוניסטית, שהייתה קטנה אבל רועשת מאוד. גורם חמישי, התגובה הספונטנית האוהדת של בולגרים רבים, שכנים, חברים בעבודה, מעסיקים, פועלים ואחרים, שעשו רבות להקל על חבריהם היהודים בעת הרדיפות אחד לאחד, הביעו סולידריות עמם וחיזקו את רוחם בעת סבלם. גורם שישי, מחאותיהם של ארגונים חשובים, ביניהם הסתדרות הרופאים, הסתדרות עורכי הדין, הסתדרות הרוקחים ועוד. גורם שביעי, כמה מחברי הפרלמנט ובראשם ראשי ממשלה ושרים לשעבר, שלא היו בשלטון כבר, כמו ניקולה מושאנוב ופט קוסטיינוב. לבסוף, פעילותו האמיצה של דימיטר פשב, סגן יושב ראש הפרלמנט, חסיד אומות העולם, שהצטרף אל חברי המשלחת בקיוסטנדיל, שהגיע אל העיר הבירה כדי למנוע את ביצועה של החלטת הממשלה על הגירוש, והצליחה להתניע את גלגלי ההתנגדות לגירוש בפרלמנט תוך שבירת מעטה הסודיות. אלה שפעלו כדי להקל על סבלם של היהודים וגם להצלתם לא נכנעו לרוח הזמן. מה הניע אותם? הנימוקים להתנגדותם היו בעלי אופי הומני,
חוקתי משפטי ואפילו תיאולוגי כנסייתי. היו שפעלו מתוך לויאליות כלפי היהודים ונאמנות לצדק האלמנטרי ולמסורת הסובלנות של העם הבולגרי. ככל שנקף הזמן, העלו חלק ממתנגדי המדיניות האנטי-יהודית גם נימוקים של אינטרסים בולגריים טהורים. בעקבות מפלותיה של גרמניה ובייחוד לאחר המפלה הגדולה בסטלינגרד ינואר-פברואר 43, החל מתגבר החשש שאם תובס גרמניה, יבולע גם לבולגריה, ועל מצפונה ועתידה של בולגריה תוטל גם האשמה של רדיפת היהודים. אני חייב לקצר כי אין לי ברירה. בשיח הציבורי קיימת נטייה לגמד את סבלם של יהודי בולגריה. על השיח הציבורי משפיעים לעיתים גם בעלי אינטרסים פוליטיים ואחרים בבולגריה ומחוץ לה, המעוניינים להזכיר מן השלטון את אותם ימים מבולגריה כמדינה, את קטם רדיפת היהודים. הכל ניסיון להשכיח ולבטל את סבלם של היהודים בתקופת המשטר הפרו-נאצי בבולגריה מפחית את עוצמתו הפנומנלית של מעשה ההצלה. רק אם נשארים נאמנים לעובדות ומעלים את הרדיפות, את שוד הרכוש, את הפיטורים, את כל מה שמניתי לפני כן, רגז אפשר באמת להעריך את עניין ההצלה. אני חייב לסכם. ובכן, כמה מילים לאחר התשעה בספטמבר 44. לאחר תשעה בספטמבר 1944 והקמתה של ממשלת חזית המולדת בהנהגתה של המפלגה הקומוניסטית, עמדה הקהילה היהודית על פרשת דרכים בין שיקום והשתלבות בבולגריה החדשה לבין ציונות, עלייה והשתלבות במאבקי היישוב להקמת מדינה יהודית. בולגריה הציעה פיצויים, שיקום, אבל רק לאחר שיחול שיפור בכלכלת המדינה ואוצר המדינה יתחיל להתמלא. שוויון אזרחי, תפקידים, השכלה חינם לצעירים, משטר סוציאליסטי, משק מול עם. ארץ ישראל לעומת זאת הציעה שיבה לחיק העם היהודי, מאבק לעצמאות מדינית, חברה יהודית חדשה, קיבוץ, מושב, חקלאות, תעשייה בעיר יהודית, כלכלה עם יוזמה פרטית, שפה חדשה, לחימה להגשמת החלום בשנה הבאה בירושלים. שני הכוחות בציבור היהודי, עכשיו בעל פה כמה משפטים, שני הכוחות היו התנועה הציונית שהלכה וצברה כוח ותומכים, והיהודים הקומוניסטים, מה שאנחנו אומרים, האף-סקציה, כלומר הסקציה היהודית במפלגה הקומוניסטית, וביניהם ניטש ויכוח גדול מאוד ומאבק רציני ביותר, ורק להתפלא, אבל אנחנו יודעים את העובדות, בסופו של דבר המאבק הוכרע בעזרתה האדיבה, אני חוזתם על המילה, של הנהגת המפלגה הקומוניסטית הבולגרית, כלומר חבריהם של אותם יהודים קומוניסטים שהיו מאוד מכובדים, מאוד פעילים, מאוד נאמנים למפלגתם ולרעיונותיהם, הם פשוט נאלצו להתקפל בפני החלטות הפוליט בירו טרייצ'ו קוסטוב, שהיה יד ימינו של גיאורגי דימיטרוף, מי שמכיר את השמות, חתם בפרוטוקול שאותו מצאתי וראיתי והעתקתי מתוך עבודתי בארכיון המפלגה הקומוניסטית לפני הרבה שנים, כתב לאותו פרופסור ז'אק מתן, דבריך בלתי מובנים ובלתי הגיוניים לא מתקבלים על דעתנו באופן מוחלט. ואת הוא כותב את זה כסיכום לאותה ישיבה, וממרץ 48 יש למעשה החלטה שגורמת לכך שגם היהודים הקומוניסטים שהנהיגו את הקונסיסטוריה למעשה מתקפלים, מקבלים את הדין בניגוד להשקפת עולמם, בניגוד למאבקם, בניגוד לאמונתם האמיתית שעתידם של יהודי בולגריה בבולגריה הסוציאליסטית הקומוניסטית שתבטיח את השוויון, בניגוד לכך הם מבקשים מהנהגת מפלגתם, ואני לא טועה, את הרשות לארגן את העלייה ההמונית. ואכן הם מקבלים את הרשות הזאת, והקונסיסטוריה המרכזית שבמרכזה הקומוניסטים היהודים מארגנת את העלייה ההמונית מבולגריה. דף אחרון. אני מאוד מודה לך. אני רוצה לומר שני משפטים. העובדה שרובם של יהודי בולגריה עלו בחודשים שלפני מלחמת העצמאות, במשך 17 חודש, רובם עלו, יש לנו סטטיסטיקה מדויקת, רובם עלו לפני מלחמת העצמאות ובמהלכה, העובדה הזאת מצביעה על כך שזאת לא הייתה הגירה לארץ זבת חלב ודבש,
אלא עלייה מתוך בחירה. האם יש ייחוד במקרה יהודי בולגריה בשנים 39-49? נראה לי שכן, כי הייתה זו קרן אור זעירה ואפלה. סיפורם של יהודי בולגריה בתקופת מלחמת העולם השנייה ובשנים שאחריה הוא סיפור עם סוף טוב. תקופה של סבל רב ואיום קיומי נסתיימה בסופו של דבר באקורד אופטימי, הצלה, שחרור ועלייה. על רקע השנאה והאיבה כלפי היהודים שהתגינו כמה עמים באירופה בחסות הנאציזם, בולטים החום והאמפתיה שאפפו את יהודי בולגריה מצד רובו של הציבור הבולגרי, למרות נחישותה האנטי-יהודית של אותה הנהגה. לפיכך, אפשר לסכם, לא הכל היה דבש, אך העוקץ הוקע והחיים ניצחו. תודה רבה.